אחר צהריים טובים לכולם, גמר חתימה טובה. אז כי אני, כמו שמי שמכיר אותי יודע, אני חובב מוצהר וידוע של צלילה בים התיכון. וככזה, אני מבקש שלא תצטטו אותי במה שאני הולך להגיד עכשיו, ואני כנראה הולך להכחיש את זה. אבל האמת היא שרובנו אוהבים צלילה ונמשכים לצלילה בזכות שונית האלמוגים, והמגוון התת-ימי שהיא מאפשרת לנו. אני חושב שזה נכון לגבי כלל הצוללים, והאמת שאפילו לגביי, את ההתאהבות האמיתית שלי הראשונית בעולם התת-ימי, זה קרה לי בצלילות בשנרקולים, כשהייתי נער עם אח שלי הגדול בשונית האלמוגים באילת. זאת אומרת, בין שני המזכים של חוף אלמוג, עם גיחות לסלע משה, בשנרקול, לפני שבכלל נחשפתי לצילה, שם התאהבתי בעולם התת-ימי, בזכות יופיה ואושרה של שונית האלמוגים. כצוללים אנחנו מתלהבים, מתרגשים מהצבע, מהמגוון, מבעלי החיים שהשונית מאכלסת בתוכה, ומכל הדברים האלו. אבל באותה נשימה, הרבה צוללים, אפילו מדריכי צלילה, אנשים שמלמדים צלילה, שהם לוקחים איתם צוללים לראות את השונית, גם צוללים ידענים שיודעים המון שמות של דגים וחשופיות או מה שהם אוהבים, הרבה צוללים לא מבינים טוב כל כך את שונית האלמוגים, את בעלי החיים שמרכיבים אותה. ובשביל זה אנחנו כאן היום, בשביל קצת להבין יותר טוב את עולמן של שוניות האלמוגים. חוסר ההבנה הזה גורם להרבה מיסקונספציות, תפיסות שגויות לגבי שונית האלמוגים והאלמוגים בכלל. למשל, שהאלמוגים הם צמחים, האלמוגים האלה ושאר הצמחייה שראיתי בצלילה, או שאלמוגים חיים רק בעומק הים, סליחה, שאלמוגים לא חיים בעומק הים, אין אלמוגים במים קרים ומוזגים, שזה גם כן דברים לא נכונים בעיקרון. או לקרוא אלמוג, האלמוגים הצבעוניים האלה, לכל מה שראיתי בצלילה, בין אם זה ספוגים, מצטלנים, תולעים צבעוניות, כל מה שצבעוני בים, אלמוג הוא. או שאלמוגים הם יצורים מיקרוסקופיים וזהירים, הפוליפים שמרכיבים אותם, צריך מיקרוסקופ, לא רואים אותם, כל מיני דברים כאלה, או שהם צריכים אור שמש, כי התזונה שלהם זה רק פוטוסינתזה. אז יש פה חצאי אמיתות, אבל אנחנו פה בשביל להבין קצת יותר, ונתחיל מזה שזו באמת סביבת חיים העשירה והמגוונת ביותר באוקיינוסים. ולכן ההקבלה המתבקשת, שהיא גם הכותרת להרצאה שלי, הג'ונגלים של האוקיינוסים, כי ביבשה, או בכלל בכדור הארץ, סביבת החיים העשירה ביותר במגוון מינים ובעלי חיים, הם הג'ונגלים, יערות הגשם הטרופיים. בפרט, מה שאתם יכולים לראות פה בצילום, את יערות האמזונס, שבזכותם, בזכות זה שמרבית, רוב האמזונס נמצא בתחומי ברזיל, ברזיל המדינה העשירה ביותר במיני בעלי חיים בעולם. עכשיו, אפשר לטעות ולחשוב שמדובר פה במינים של טוקים צבעוניים, וקופים שמקפצים, ויגוארים, כל אלה באמת קיימים בג'ונגל, אבל לא בזכות טעם הג'ונגל הוא כזאת סביבת חיים עשירה, אלא בזכות החרקים. הג'ונגל שופע בחרקים, ושאר פרוקי רגליים קרובי משפחתם, והאמת היא שהקבוצה הזאת, החרקים, מרכיבה כ-70% מכלל מיני בעלי החיים בכדור הארץ. 70% מבעלי החיים בכדור הארץ, מהמינים, הם חרקים. מתוך החרקים, 70% הם חיפושיות. אז אם תעשו את המתמטיקה, 70% מתוך 70%, זה יוצא שכמעט חצי, מחצית ממיני בעלי החיים בכדור הארץ זה חיפושיות. אז כבוד לחיפושיות, אבל בהחלט הג'ונגל זו סביבת חיים עשירה, וכך גם שונית האלמוגים. הג'ונגלים הטרופיים, כשמם כן הם, מסודרים בכדור הארץ, באותה רצועה יבשתית, שתחומה בין קו רוחב 23.5 צפון בקירוב, לקו רוחב 23.5 דרום בקירוב, אתם יכולים לראות פה את המספרים, והרצועה הזאת שנמתחת בין שני קווי הרוחב האלה, משני צידי קו המשווה, נקראת הרצועה הטרופית, או האזור הטרופי של כדור הארץ. באופן לא מקרי, גם שוניות האלמוגים חולקות את אותה רצועה טרופית ביחד עם עיירות הגשם בין 23 צפון ל-23 דרום, משני צידי קו המשווה. כשיש הבדל גיאוגרפי אחד משמעותי, כמובן, בין שוניות האלמוגים לעיירות הגשם הטרופיים, וזה ששוניות האלמוגים נמצאות באוקיינוסים. עכשיו, אני חושב שרובכם זוכרים מקורס כוכב אחד בתכנים של שיעור סובב ימי,
שאת כדור הארץ מכסים 70 ויותר מ-70 אחוז מפני השטח שלו אוקיינוסים. אז זה משתנה, חלק למדו שני שליש זה באמת קצת יותר מזה, אבל שני שליש זה כמות האוקיינוסים, ו-71 אחוז זה כיסוי המים שעל פני כדור הארץ, אבל בגדול 71, קצת יותר אפילו מפני כדור הארץ, מכוסים על ידי מים, מה שמשאיר בתוך הרצועה הטרופית, לאלמוגים הרבה מאוד מקום לגדול בו תחת השמש, או כמו שאמרו גדולים ממני, יש להם מספיק מקום תחת השמש. ולמה דווקא ברצועה טרופית הם מוצאים את המקום הזה תחת השמש? אז הסיבה נובעת כמובן שברצועה טרופית יש שטף שמש הכי חזק. זאת אומרת, אם כדור הארץ לא מסתובב, הוא לא מפנה את קו המשווה לשמש, הוא מסתובב סביב השמש בנטייה, נטייה אלכסונית של 23.5 בקירוב מעלות. כלומר, השמש תמיד תהיה מול נקודה שהיא בין קו רוחב 23.5 צפון לבין קו רוחב 23.5 דרום. הם נקראים גם, המעגלים האלה סביב כדור הארץ, נקראים חוג הסרטן וחוג הגדי בהתאמה. עכשיו, מה זה גורם לזה שהשמש פונה לכיוון הזה? כמובן שהשמש יכולה להיות בזנית רק בין האזורים האלה. זנית זה מצב שבו השמש נמצאת בצערי היום ממש מעלינו. בישראל לצורך העניין, המצב הזה לא מתקיים אף פעם. ישראל לא מדינה טרופית, היא לא נמצאת בין קווי הרוחב האלה, היא נמצאת קצת צפונית, סביב 30 וקצת צפונה. ולכן, בישראל אף פעם, גם ביום הכי ארוך בשנה, גם בצערי היום, אתם לא תראו את השמש ממש מעלינו, אתם תראו אותה הכי גבוה, זווית של משהו 80 ומשהו מעלות הגבהה. ולמה זה כל כך משמעותי? זה משפיע ישירות על שטף השמש שמגיע. תסתכלו פה, אתם רואים את שטף השמש שמגיע, קרני השמש שמגיעות מהשמש, כשהן פוגעות באזורים שנמצאות ישר מתחת לשמש, כלומר בזנית, הן פוגעות, אותו שטף שמש פוגע בשטח קטן יחסית, ולכן יש הרבה אנרגיה על יחידת שטח קטנה, אבל אותו שמש, שטף שמש שמגיע לאזור צפוני, הוא לא פוגע בו בצורה ישירה, ומתחלק לכן על פני שטח הרבה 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 יותר גדול, ובעצם אותה כמות אנרגיה מתחלקת על שטח גדול יותר, כלומר, פחות אנרגיית שמש, פחות קרני שמש מגיעות. ואלמוגים אוהבים שמש, וצריכים שמש. או לפחות בשביל לגדול, כשונית אלמוגים, הם צריכים את קרני השמש. ותכף נראה למה, זה עוד מעט נדבר. ולכן שונית אלמוגים היא, אמרנו, היא מקבילה לג'ונגלים הטרופיים, היא סביבת החיים העשירה ביותר במגוון מינים באוקיינוסים. עכשיו, המושג מגוון מינים, אני רוצה שנייה להתעכב עליו, כי זה לא הכוונה שיש בה את מספר המינים בהכרח הכי גבוה. מגוון מינים זה איזשהו אינדקס שמשקלל בתוכו שני פרמטרים. האחד זה מספר המינים, והשני זה השכיחות שלהם. לצורך העניין, אם אנחנו צוללים בביצה, שיש בה רק צפרדעים ונחשים, אז ברור שמגוון המינים הוא נמוך, כי יש בה רק צפרדעים ונחשים. אבל גם אם יש בה עכשיו צפרדעים, נחשים, קרפדות, תולעים וחרג'וקים, אם יש מספר נמוך של כל אחד מהם, עדיין מגוון המינים נמוך. לעומת סביבת חיים שיש בה גם הרבה מינים וגם הרבה פרטים מכל מין. כלומר, עושר של חיים מכל אחד מהמינים האלה. בשונית אלמוגים זה דוגמה קלאסית לסביבת חיים שיש בה גם הרבה מאוד מינים, כמו שאתם רואים עכשיו בצילום, וגם הרבה מאוד פרטים מכל אחד מהם, כמו שאתם מכירים. אתם יורדים לשונית אלמוגים באילת ובמקומות אחרים, אתם רואים הרבה מאוד מאותם דגים ובעלי חיים שאתם רואים. ואפרופו דגים, כמו בג'ונגל, לא מדובר פה רק על הדברים שתופסים לנו את העין, לא קופים ותוקים בג'ונגל, או פה דגים, יונקים ימיים וצבים, זוחלים ימיים שגונבים את ההצגה, מדובר פה גם על הרבה מאוד ערב רב של חסרי חוליות, ישיבים, כלומר קבועי מקום, כמו אלמוגים, ספוגים ואחרים, או ניידים, כמו סרטנים שונים, חשופיות, חלזונות, קבוצי אור, כוכבי ים ועוד ועוד. מגוון המינים הזה בשונית הוא אדיר. וכל כך למה? בואו נראה שנייה קצת על הביולוגיה של האלמוגים, בשביל להבין אותם יותר טוב, ולמה הם דווקא הפכו להיות מוקד למגוון מינים. סביבת חיים או בית גידול שיש בו כל כך הרבה מיני בעלי חיים. אז מה שאתם רואים פה בתמונה, ביור, זה פוליפ. פוליפ זו יחידת החיים הבסיסית של האלמוג. אלמוג זה היא מושבה של פוליפים. עכשיו, זה בעצם כמו החרקים החברתיים במובן מסוים. חרקים חברתיים, נמלים, דבורות, טרמיטים,
זה הרבה בעלי חיים שונים שעובדים אחד בשביל השני, חולקים ביניהם את המשאבים, חולקים את המזון, חולקים את הרבייה, עובדים ביחד. מושבה של אלמוגים זה אפילו עוד יותר. לחובבי סטארטרק יש את הבוג, אם אתם זוכרים אותם, אותו עם חיי חוצנים, שחיים ביחד באותה קוביה ובעצם מהווים חלק מאורגניזם אחד, אז זו הדוגמה אולי הכי טובה למושבה של אלמוגים. הפוליפים הם היחידות הבודדות, והם חולקים ביניהם את כל מה שהם משיגים, בשונה אולי מהחרקים החברתיים ובשונה מהבורג, אין כאן איזה פרט מוביל, אין כאן מלכה. כל הפוליפים שווים זה לזה. אז שוב, מה רואים כאן? רואים עכשיו חתך של פוליפ בודד שקרוב אלינו, ועוד פוליפים אחרים שבולטים מתוך אותה מושבה של אלמוגים. לפוליפ יש זרועות, זרועות צייד, שמקיפות את הפה שלו, ובעצם זה שאני אומר זרועות צייד, אתם כבר מבינים שהאלמוגים הם ציידים. זאת אומרת, הם אוכלים באופן פעיל צדים בעלי חיים קטנים, או לפעמים סתם חלקיקי מזון, אבל באופן פעיל מכניסים אותם פנימה. הם לא צמחים שניזנים רק באופן סביל, והם לא חיים רק מפוטוסינתזה. הם ממש לוכדים בעלי חיים צדים באמצעות הזרועות שלהם. מכניסים את האוכל לתוך הפה שאתם רואים אותו פה במרכז הפוליפ, ולתוך חלל המעי, וחלל המעי של כלל הפוליפים במושבה מחוברים אחד לשני. כלומר, הפוליפים באותה מושבה חולקים את המזון שלהם שהם צדו, והמזון מקלקל את כלל המושבה. כלומר, זה בעצם מין סוג של בעל חיים אחד, הרבה בעלי חיים שונים שהתאחו והתאחדו לכדי בעל חיים אחד. סוג של קיבוץ, אבל יותר. בחתך פה העיגול הזה, חתך מתוך הזרוע, אנחנו רואים שני דברים מעניינים, שנמצאים בתוך זרועות הצייד או בתוך הרקמות של האלמוג. ובואו נתעכב עליהם. בצד אחד, בצד החיצוני של הזרוע, אתם רואים פה למטה את תאי הצריבה של האלמוג, נקראים נמטוציסטים, יש להם עוד שמות, נדבר עליהם עוד מעט. אלה התאים שמאפיינים את כל האלמוגים ובני משפחתם, ומאפשרים להם לצוד, מאפשרים להם להגן, ובגדול מאפשרים להם לצרוב. מה שיותר חשוב לכרגע, ולהתהוות של שונית האלמוגים, זה הדברים שאתם רואים פה למעלה, בצד היחיד פנימי יותר של הרקמות, ואלה הם עצות, עצות סימביונטיות, כלומר, שחיות בסימביוזה, בחיי שיתוף, בתוך הרקמות של האלמוג. זה לא חלק מהאלמוג, זהו צמח. ולכן, זה לא ממש טעות להגיד שהאלמוגים הם צמחים, אבל האלמוג הוא בעל חיים שמאכלס בתוכו צמחים, יהיה יותר מדויק, כלומר. כי האלמוג עצמו הוא בעל חיים, הפוליפ הוא בעל חיים, אבל הוא מאכלס בתוכו כמות מאוד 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 גדולה של עצות בתוך הרקמות שלו. העצות האלה נקראות זואוקסנטלות, בעברית עצות שיתופיות או שתפניות, זה השם המקובל, כי הן חיות באופן משותף או באלמוגים או בבעלי חיים אחרים. יש גם את אותן עצות, את אותן זואוקסנטלות, יש גם במינים מסוימים של מדוזות, שחיות איתם בסיביוזה, ובתוך הרקמות של המדוזה יש את הזואוקסנטלות, וגם אצל צדפות שונות, כך שזה לא רק אקסקלוסיבי לאלמוגים, אבל זה הכי מפורסם והכי משפיע. והעצות האלה הן עצות חד-תאיות, שחיות בתוך האלמוג, וככל מרבית הצמחים, מבצעות פוטוסינתזה. כלומר, משתמשות באנרגיית השמש, ובשני חומרי גלם, שזה פחמן דו-חמצני, ומים, ובאמצעות שני חומרי הגלם האלה ואנרגיית השמש, הם יוצרים חומר חדש, שהוא מזון. במקרה זה החומר הבסיסי, יחידת המזון הבסיסית, זה גלוקוז. הם מייצרים גלוקוז מפחמן דו-חמצני שבמים, או באוויר, אם זה צמחים אחרים, וממים, ויוצרים גלוקוז. אגב, כך הם פולטים לאטמוספירה חמצן. ולכן אנחנו יודעים שהצמחים הם יצרן החמצן של כדור הארץ. לא משנה כרגע אם זה צמחים ימיים, שאחראים למרבית החמצן בכדור הארץ, או יערות הגשם, שאחראים גם הם לנתח לא מבוטל מהחמצן בכדור הארץ, אבל צמחים הם שמבצעים את מרבית הפוטוסינתזה ומרבית החמצן בכדור הארץ. אז העצות האלה, הזואוקסנטלות שחיות בתוך האלמוגים, הם בעצם מה שמצריך את אור השמש, ומה שגורם לאלמוגים לאפיין בעיקר את הרצועה הטרופית. אז שוניות אלמוגים צריכות, בשביל לגדול מספיק מהר, צריכות את השיתוף הזה עם העצה. אבל אלמוגים לא צריכים. אם האלמוג לא מאכלס בתוכו כמות מכובדת של עצות, הוא לא צריך אור שמש. הוא יכול לחיות במעמקי הים, ויש אלמוגים במעמקי הים, יש אלמוגים גם בקווי רוחב צפוניים מאוד, במים ממוזגים ואפילו כותבים. הם פשוט לא בונים שונית אלמוגים, ולא מאכלסים עצות שיתופיות, כן, שהם מספיק אור שמש בשביל זה.
עוד מבט אחד על, על האנטומיה של האלמוגים, אז עוד פעם אתם רואים פה חתך של מושבה של פוליפים, אבל מה שרואים עכשיו בפוקוס בצילום הזה, זה את הגיר, את השלד של האלמוגים המתים. כי דור אחרי דור שאלמוגים נבנים, הם יוצרים, מפרישים, אגב הפעילות שלהם, מפרישים קלציום קרבונט, גיר, והגיר הזה נבנה שכבה אחרי שכבה, דור אחרי דור, ובעצם ככה הם בונים מבנים ביולוגיים גדולים ביותר. לכן אנחנו אומרים שאלמוגים גדלים משך הרבה מאוד זמן, זה לא שאורך החיים של פוליפ בודד הוא כל כך הרבה זמן, אלא שמושבת אלמוגים והשונית שהיא בונה, לוקח לה הרבה מאוד זמן להיבנות, על פני עשרות, מאות, ולפעמים הרבה מאוד שנים. וכשחלילה שוברים חתיכה כזאת של אלמוג, אז בעצם שברנו אולי מאות שנים של בנייה. וזה חבל, כי לאלמוג, בשביל לשקם את זה, לוקח מאות שנים, מה שאנחנו בקצה סנפיר יכולים לשבור בשנייה אחת. אז שוב, את ההפרשה הזאת של קלציום קרבונט, האלמוג צריך את השיתוף עם האצה. ומה האלמוג מרוויח מהאצה? הוא מקבל ממנה, כמובן, תוצרי מזון. היא מייצרת גלוקוז, ואת הגלוקוז הזה היא מייצרת לעצמה, כלומר, אבל גם הוא, גם האלמוג צורך. למעשה הוא מעכל את האצות לעת מצוא, כשהוא צריך תוסף מזון. יש אפילו אלמוגים שעיקר התזונה שלהם מתבססת על הפוטוסינתזה של האצה. והאצה, והוא מקבל סביבה עשירה בחמצן, שזה גם חשוב לו, כי אלמוגים, ככלל בעלי החיים, נושמים צריך חמצן. והעצות האלה בפוטוסינתזה מייצרות חמצן כתוצר לוואי. אז האלמוג פה מסתכר מאוד יפה מהסימביוזה הזאת, מחיי השיתוף, ובשביל לבנות שונית אלמוגים, השיתוף הזה חייב להתקיים. אלמוגים שאין בהם עצות סימביונטיות, לא יכולים לבנות שונית אלמוגים, אבל כן יכולים להתקיים, ותכף נראה כאלה בכמה סוגים. זה גורם לזה שהאלמוגים הם הבנאים הכי גדולים של כדור הארץ. מושבות שוניות האלמוגים הם המבנים הביולוגיים הכי גדולים על פני כדור הארץ, יותר גדולים מכל מה שיצרו בעלי חיים אחרים, כמו בנאים אחרים, כמו הטרמיטים, או בונים, או כל מי שיודע לבנות דברים, האלמוגים לגמרי השאירו אותו מאחור, וגם יותר גדולים מכל המבנים שבני אדם בנו בכדור הארץ. למעשה, אומרים ששוניות האלמוגים זה המבנים הביולוגיים היחידים שאפשר לראות מהירח, והנה מבט על שונית המחסום הגדולה לאורך חופי אוסטרליה. יש, אתם מכירים בטח את האמרה המפוקפקת, שחומת סין זה המבנה היחיד שאפשר לראות מהירח או מהחלל, אז שלחתי את ידידי החזרים לבדוק, והם בדקו מהחללית שלהם, ואמרו לי, לא, את חומת סין לא רואים מהירח וגם לא מהחלל, למרות שיש להודות, יש הרבה מבנים אחרים מלאכותיים שאפשר לראות. אבל לא את חומת סין, כן את שונית האלמוגים. 1-0 לטובתנו. מי כלולים בתוך המערכה הזאת של הצורבים? האלמוגים הם חלק ממערכת הצורבים, ויחד איתם קרובי משפחתם, זה כל בעלי החיים שחולקים מאפיינים ביולוגיים דומים, בעיקרון תאי הצריבה, זה מה שמייצג אותם. אז בואו נראה מי הם השותפים שלהם, מי הם קרובי המשפחה. אז קודם כל האלמוגים שנקראים אלמוגי 6, בגלל שיש להם תמיד מספר כפולה של 6 לכל פוליפ, כפולה של 6 במספר הזרועות, זרועות הציד, כמו שנראה תכף. אז אלמוגי 6, אנחנו נוהגים לכנות אותם בדרך כלל אלמוגי אבן, כי מרבית אלמוגי 6, לא כולם, אבל מרביתם מפרישים קלציום קרבונט ובונים שונית אלמוגים. אז אלמוגי 6 או אלמוגי אבן, באנגלית stony corals, אלמוגי אבן, זה אלמוגים בוני השונית. עוד שייכים לאלמוגי 6, אבל אנחנו לא מכנים אותם אלמוגים, אלא שושנות ים. אבל שושנת ים ואלמוג זה כמעט אותו דבר. שושנת ים זה בעצם פוליפ בודד של אלמוג. עמרי, שומע אותי, נכון? יש, אם יש שאלות, אתה תעצור אותי תוך כדי, כן? בסדר גמור, אז יש עוד שאלה אחת, כן. שתהיה מוכן. כן. אז מה שהסברת קודם, אז שאלה, מה התרומה של הפוליפ לעצות? של הפוליפ לעצות, סליחה, של האלמוג לעצות, כן. אוקיי, זו שאלה טובה. בגדול, אחד מחומרי הגלם של האצות לפוטוסינתזה מסופק על ידי האלמוג, וזה חומצה פחמתית. כלומר, אמרתי קודם פחמן דו-חמצני, אבל חומצה פחמתית גם מספקת להם את הפחמן שדרוש להם ליצירת גלוקוז. אז קודם כל, אחד מחומרי הגלם מסופק כהפרשה על ידי האלמוג, ולא נכנסתי לזה, אבל גם האלמוג מרוויח מפה את פינוי ההפרשה הזאת, הוא לא צריך אותה, והאצות מפנות לו את ההפרשה הזאת, את החומצה הפחמתית, אז הסימביוזה אפילו רק בהקשר הזה. וחוץ מזה, באוקיינוס צריך מקום לגור בו. יש אומנם בעלי חיים שחיים בעמודת המים, ככה בעלי חיים עוצמחים, אבל בסופו של דבר כל בעל חיים מוצא לעצמו נישה, סביבת גידול, אזור מחיה,
והאצות האלה מצאו לעצמם נישה מאוד מוגנת ובטוחה, שהיא שונית האלמוגים. אז זה פשוט הבית שלהם. אז שני דברים האצה מקבלת, זה חומרי גלם ובית. עוד שאלות? לא בשלב הזה. אז אני ממשיך עם מי שייך למערכת הצורבים, אז שושנות הים. שושנות הים למעשה זה פוליפ בודד של אלמוג 6, יש להם כפולה של 6 זרועות, אמנם זה קשה לספור בשושנת הים הזאת מאלת, אבל יש לה, תקחו את המילה שלי, יש לה כפולה של 6 זרועות, ולמעשה זה ממש פוליפ של אלמוג, שלא מפריש קלציום קרבונט, לא בונה שונית, אבל בהחלט זה אותו בעל חיים פשוט. ואלמוגי 8, שאנחנו נוהגים לכנות אותם אלמוגים רכים, או באנגלית, soft corals, כן? אלה האלמוגים שלא בונים שונית. הם חיים על שונית האלמוגים, זה אלמוג לכל דבר, יש להם קצת מאפיינים שונים. למשל, יש להם מספר הזרועות שיש לכל פוליפ, זה לא כפולה של 6, אלא 8. לא כפולה של 8, אלא 8. יש להם תמיד 8 זרועות לאלמוגי 8, ויש עוד כמה מאפיינים שונים, אבל בגדול אפשר לומר שהדבר העיקרי, הם צבעוניים, הם יפים, הם מאכלסים המון בעלי חיים בתוכם, אבל הם לא בונים שונית. הם רק מאתרים את השונית או נבנים עליה. אלה הם אלמוגי 8. הידרתיים זה צורבים ממערכת הצורבים, קרובי משפחה של האלמוגים, אבל עם מאפיינים קצת שונים, שהם הרבה יותר דומים, המאפיינים שלהם, למדוזות. המדוזות וההידרתיים הם שני בעלי חיים די דומים, עם כמה הבדלים קטנים, אבל גם להידרתיים בדרך כלל יש שלב חיים של מדוזה, וגם למדוזה יש שלב חיים שבו היא חיה כשיח על קרקעית הים. אז המדוזות, גם הם שייכות לצורבים, גם הם, כמו ששונות, בדיוק כמו פוליפ בודד, ולמעשה אני רוצה שנייה להתעכב ולהראות את ההקבלה בין מדוזה מצד אחד לשושנת ים בצד השני, כי זה ממש אותו בעל חיים. אנחנו לא רגילים לחשוב עליהם ככה, ואנחנו נורא אוהבים שושנות ים ונורא שונאים את המדוזות, אבל תכלס, זה אותו דבר. שימו לב למטה יש מדוזה בציור סכמטי, ולמעלה יש שושנת ים, ותראו, לשניהם יש מין רגל שרירית כזאת, שאצל השושנת ים אנחנו קוראים לזה רגל שרירית או גזע, ואצל המדוזה אנחנו קוראים לזה פעמון, אבל קראו לזה איך שתקראו לזה, זה אותו דבר. ולשניהם יש זרועות צייד בצד ההפוך מהפעמון, זרועות צייד, tentacles, הזרועות, עם הרבה מאוד תאים צורבים. לשניהם יש פה במרכז של הזרועות כדי להכניס את המזון שהם צדו, והם צדים, שניהם מזון באופן דומה, ואת חלל הבטן, פוליפ בודד, לא מפריש קלציום קרבונט, לא בונה שונית. יש שושנות ים שיכולות לשחות כמו מדוזה, וכאמור, המדוזות יש להם שלב חיים שבו הן נמצאות קבועות מקום בקרקעית הים מוצמדות למצע, כך שממש ההבדלים בין מדוזה לשושנת ים, אפשר לחשוב עליהם כבעל חיים מאוד דומה, כפוליפ, בעצם פוליפ. בואו נראה את זה בצילומים, שזה צילום שלי של שושנת ים אדומה, המערה הכחולה בחוף הבונים. אתם יכולים לראות אותה פורסת את הזרועות שלה ואת הרגל השרירית נמצאת כרגע למעלה. ומדוזה, מדוזה כחולת שוליים, מהקניון באכזיב, ואתם יכולים לראות, שוב, אם תיקחו את הרגל השרירית של שושנת הים ותפרסו אותה קצת, תסדרו אותה בצורה של פעמון, קצת קוסמטיקה, אפשר לראות שממש זה כמעט בעל חיים דומה. כמובן, התאמות אבולוציונות קלות לצורת החיים הפלנקטונית של המדוזה, או הישיבה של השושנה. עוד מה שעוד הופך את זה לעוד יותר מובהק, זה שכשרואים מדוזה, פה זה החוטית הנודדת, הידועה לשמצה, שבין הזרועות שלה יש דגיגונים שמוצאים שם בית, מסתור, הגנה, וזה כמובן מזכיר לנו את הסימביונטים שחיים ביחד עם שושנות הים, הרבה פעמים דגי השושנון ואחרים. בין אלמוגי ה-6 לאלמוגי ה-8, אז ציינתי את ההבדלים שלהם קודם כל במספר הזרועות, שלאלמוגי ה-8 יש תמיד לכל פוליפ 8 זרועות, ולאלמוגי ה-6 לכל פוליפ כפולה של 6, כלומר 36, 42 או כפולה של 6. אתם יכולים לראות פה ממש שתי מושבות מדברות אחת עם השנייה, מושבת אלמוג רך, כלומר אלמוג 8, תסתכלו על הפוליפים, כל צמח, כל פס כזה, זה, כלומר כל גזע, סליחה, כל גזע כזה הוא פוליפ, אתם יכולים לראות שיש להם 8 זרועות, ולעומת זאת, לאלמוג השש, קשה לראות מהתמונה הזאת, אבל אתם יכולים לראות שיש הרבה, כן? זה לא פוליפ בודד כמובן, אבל יש פה כל פוליפים מסודר עם הרבה מאוד זרועות, שהן כפולות של 6, מושבה מול מושבה, ממש מושיטים יד זו לזו. וכמובן, אלמוגי השש בונים שונית, ואלמוג השמונה, זה משמאל אלמוגן, שהוא אלמוג בונה שונית, ומימין אלמוג שמונה שלא בונה שונית.
ונדבר קצת על מה מאפיין את התאים הצורבים, כלומר, מה הופך את כולם לקרובי משפחה, למאפיין אחד אחיד, זה התאים הצורבים. יש אותו למדוזות, יש אותו להידרתיים, יש אותו לשושנות הים, יש אותו לאלמוגי 8, יש אותו לאלמוגי 6, לכל הצורבים יש תאי צריבה, ויש לו... רגע, שנייה. יש להם תאי צריבה שנקראים נמטוציסטים, יש להם גם שמות אחרים, קנידוצית או קנידובלסט, זה הכל שמות פחות או יותר לאותו סוג של תא, בעברית נקרא לו פשוט תא צריבה, ומה הסיפור של התא הזה? הוא נמצא בצפיפות מאוד גבוהה בזרועות הצייד של המדוזה או של הפוליפ, ומה מאפיין את התא הזה? שיש בו את החלול שבתוכו יש צלצל, כמו צלצל של ציידי לוויתנים, יש בו חץ עם חוט שמחזיק אותו, ולמעלה, הקנידוציל שאתם רואים פה בצד שמאל, זה חיישן. עכשיו, הנמטוציסט שאתם רואים פה בצד שמאל בצילום, הוא נמטוציסט שטרם מופעל. כך הוא נמצא כשהוא מוכן לפעולה בתוך הזרוע של מדוזה או של הצורבן כלשהו, איזה שלא יהיה. משהו מפעיל אותו, כלומר, או חישה, או משהו שנגעתם בו, חישה מכנית, או חישה כימית, כלומר, הוא הרגיש איזשהו בעל חיים שיכול להיות הטרף שלו, זה בדרך כלל מופעל כדי לצוד. ואז הפתח של תא הצריבה, של הנמטוציסט, נפתח בבת אחת, ויוצא הצלצל חץ נורא החוצה. עכשיו הוא נורא במהירות מדהימה, יש כל מיני חישובים והערכות, אני לא אכנס לזה, מהירות של אלפי ג'י, עשרות אלפי ג'י, נשלף החוצה ונורא לתוך הטרף. עכשיו, זה לא תא אחד עושה את זה, עושים את זה הרבה תאים ביחד, שולפים הרבה מאוד צלצלים זעירים, הם מיקרוסקופים, לא נראה אותם בעין בלתי מזוינת, אבל נרגיש אותם ברוב המינים, פשוט כי הם מזרימים גם ערס. לצורבים יש, למרביתם יש ערס, והערס הזה מוזרק דרך החוט הזה אל הצלצל, וכשאני נוגע באלמוג, או כשאלמוג צד איזה פלנקטון זעיר, או כשמדוזה צד איזה דג, או שושנת ים סרטן, הם מחדירים הרבה מאוד נמטוציסטים לתוך הרקמות של המותקף, ובתוך כל אחד מהנמטוציסטים האלה הם מפרישים ערס. בואו נראה את זה שנייה, בתצלום וידאו במיקרוסקופ. אתם יכולים לראות פה רקמה של זרוע של אלמוג, ובהרף עין, למרות שזה בסלואו מושן מטורף, אי אפשר להספיק לראות את השליפה של הנמטוציסטים החוצה. שימו לב, נשלפים עכשיו, יכולים לראות איך הם נשלפים החוצה, וננעצים בתוך המותקף שלהם. הנה עוד פעם. רגע, כן. והתוצאה היא ברורה, אנחנו מכירים אותה. התוצאה היא צריבה. אז בחרתי פה צריבה קלה, שיכולה להיגרם, נניח, משחיין או צולל שצלל עם ברכיים חשופות בשונית בים התיכון, שיש הרבה הידרתיים, והצריבה שלהם היא לא נעימה. זה יכול להיגרם צריבה כזאת גם ממדוזה, החוטית הנודדת, גם היא צורבת לא נעימה ולא קטלנית, אבל כמו שאתם יודעים גם, יש צורבים מדוזות, שהצריבה שלהם קטלנית, או לפחות כואבת מאוד, בקטגוריות הכואבת מאוד אפשר לציין את אלמוג האש האלתי. אתם כולכם מכירים אותו, אני בטוח גם שרובכם יודעים איך הוא נראה. זה נראה כמו אלמוג אבן, אבל למעשה הוא לא אלמוג, הוא צורבן, זוכרים את ההידרתיים שציינתי קודם, אז הוא שייך לקבוצה בשם הידרתיים בתוך מערכת הצורבים, אבל אנחנו קוראים לו אלמוג אש, כי הוא נראה כמו אלמוג, והוא גם כן מפריש קלציום קרבונט, אבן גיר, אבל הצריבה כזאת יכולה לגרם מהרבה מאוד צורבים, וכמובן יש צורבים קטלניים כמו מדוזות הקופסה או צרעות הים שנמצאות באוסטרליה בעיקר, וצורבנים אחרים שכדאי להיזהר מהם. קצת על אורח החיים של האלמוג, או יותר נכון מחזור החיים של האלמוג, אז אתם יכולים לראות בצד שמאל, בתרשים הזה, את האלמוג נולד כזחל. זחל באנגלית לרווה, או לרווה. זחל של אלמוג נקרא פלנולה. יש לו שם, לזחלים של בעלי חיים שונים יש שמות מאפיינים, הזחל של האלמוגים, למעשה של כל הצורבים, נקרא פלנולה. אז הפלנולה הזאת זה מין זחל קטן שנע במים כפלנקטון. זאת אומרת, יחד עם הזרמים. פלנקטון זה כל מה שהזרמים לוקחים. פלנקטון זה לאו דווקא מיקרוסקופי, וזה לאו דווקא כזה שעושה אור בלילה. פלנקטון זה שם כללי לכל אותם בעלי חיים שניסעים עם הזרמים כצורת התנועה המרכזית שלהם. אז הפלנולה הזאת יכולה קצת להתפתן, אבל בסופו של דבר זרם לוקח אותה לאן שהוא לוקח, והנה הפלנולה הקטנה משמאל,
שיכולה להיות מספר ימים או מספר שבועות כחלק מהפלנקטון, עד שלבסוף היא יגיע זמנה, היא תצנח אל קרקעית הים, תרד אל הקרקעית ותשתקע, אתם רואים פה את שלב ה-attachment, תשתקע על קרקעית הים ותקה שורש, ולמעשה תהפוך לאט לאט במטמורפוזה, כלומר בגלגול, לתחילתו של פוליפ, מה שנקרא הפוליפ הראשוני, האב המייסד, רואים פה primary polyp. ולאט לאט הפוליפ הזה ילך ויתפצל ויתפתח ויכפיל את עצמו, ותתפתח למושבת אלמוגים, בהתחלה מושבה קטנה, ועם הזמן היא תפריש קלציום קרבונט, יתפתחו עוד ועוד פוליפים, והמושבה הזאת תגדל להיות מושבת אלמוגים, או מעונפת כמו פה בתרשים, או גושית או מרפדת, כל הצורות שיש לאלמוגים להתפתח בהם. בואו נראה, אבל איך מתפתחת הפלנולה? כלומר, מאיפה באה הפלנולה? היא לא נוצרת יש מאין. הפלנולה נוצרת תוצאה של רבייה מינית. רבייה מינית, זאת אומרת, זכר, נקבה, ביצית, זרע, כל מה שקורה בדרך כלל כשמתרבים, אז אצל אלמוגים זה בדרך כלל הולך ככה. יש אלמוג שמשחרר תאים זכריים, תאי זרע למים, ויש אלמוג שמשחרר תאי ביצית, וזה מתוזמן בדרך כלל ביחד, לפעמים במקומות מסוימים, על פי לילות ירח. מגוון, והרבה פעמים, ואז בלילות ירח, באותם אזורים יש שחרור של תאי ביצית, שחרור מתוזמן, הזרע הם כמובן תאים קטנים שאי אפשר לראות אותם, אבל תאי הביצית הם גדולים יותר, ואפשר לראות אותם, יש להם צבע ורדרד בהרבה מקרים, וכשזה משתחרר בתזמון אחיד, אז הים נצבע בשוניות גדולות, כמו שונית המחסום באוסטרליה, הים נצבע בצבע ורוד של, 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 של תאי הביצית, וממש יש נחילים של ביציות ורודות על פני המים, זו תופעה מרהיבה, יפהפייה, והרבה מגיעים לאוסטרליה בשביל לצלול, לראות אותם או לצלם אותם, צוותים של ה-BBC וכדומה. אבל בואו נראה את זה בקטן, הנה מושבה פשוט של אלמוגים, שמשחררת תאי ביצית, תא ביצית בים, יפגוש תא זרע, כמובן זה צריך להיות מפגש מקרי, אבל כשיש הרבה ביצית והרבה תאי זרע שיש להם תזמון משותף, סביר להניח שיתרחשו מפגשים כאלה, הביצית תהיה מופרית, ומהביצית המופרית לאט לאט מתפתחת, כמו עובר אצל יונקים, אצל האלמוגים, מתפתחת אותה הפלנולה. בואו נראה את הפלנולה. הנה פלנולה. נשאלה גם שאלה בהקשר לזה. לפי הסכמה שהראית על השקופית הקודמת, תוך כמה זמן כל התהליך הזה קורה? אוקיי, אז הפלנולה, זה לא קבוע קודם כל, ואין לי תשובה חד משמעית, אני אגיד מראש, אבל הפלנולה בדרך כלל, אחרי שהביצית הופרטה, ומהביצית המופרט מתפתחת פלנולה, פלנולה יכולה לחיות בעמודת המים, כלומר כחלק מהפלנקטון, לנוע עם הזרם, מספר ימים עד מספר שבועות. שבועיים, שלושה שבועות זה זמן סביר, או שבוע עד שלושה שבועות זה זמן סביר לפלנולה כזאת, לטייל באוקיינוס, ולבחור את המקום שבו היא תרצה להקות שורש. כמובן, אם התרה מזלה והיא נסחפה אל תוך האוקיינוס, אל ים עמוק, וזה לא יהיה לה הרבה אופציות. אבל אם היא נשארה באזור שונית אלמוגים, במים רדודים שמאפשרים לה להתיישב, אז היא תמצא מקום, בין אם על קרקעית חולית או על סלע או על אלמוג אחר, תתיישב, תתחיל להתפתח, המטמורפוזה תהיה מהירה מאוד, כלומר קצת אחרי ההתיישבות, ואז למעשה הוא כבר התחיל את חייו כאלמוג, זה פוליפ. עכשיו כמה זמן ייקח לפוליפ לגדול עד מושבה כזאת, זה כבר תלוי במין של האלמוג. אלמוגים מעונפים, כמו שאנחנו מכירים מאלת, אני עוד נתראה אלמוגי שולחן, אלמוגי השיטית והשיחנית, הם די מהירים. אנחנו מצרים כמובן על צוללים או שחיינים ששוברים אותם, אבל לא מדובר פה על אלפי שנה שהלכו, ירדו לטמיון, אלא עשרות, לפעמים מאות, זה לא, אי אפשר לזלזל בזה. אבל אלמוגים מסיביים יותר, אלמוגי מוח ואלמוגים כאלה, הם קצת יותר איטיים בהתפתחות שלהם, אבל זה כבר חיים של אלמוג, זה לא התהליך הראשוני. התהליך הראשוני, המטמורפוזה היא מאוד מהירה מאז שההתיישבות, המטמורפוזה נוצרת. אם אני חוזר לפוליפ, אז זה הזחל, הוא זעיר, אפשר לקרוא לו מיקרוסקופי, לפעמים אפשר לראות אותו בעין בלתי מזוינת, זה גם כן תלוי במין האלמוג, זאת אומרת, פה אתם יכולים לראות 1 מילימטר, הגודל שלהם נמדד בדרך כלל במיקרונים, כלומר מיליונית המטר, פה מדובר על זה פלנולה בגודל 500 מיקרון, 0.5 מילימטר, אבל יש קטנות ממנה ויש גדולות ממנה. וככה הנה היא מתפתלת בעמודת המים עד שהיא מתיישבת, עושה מטמורפוזה, ומתחיל הפוליפ את חייו.
ככה נבנית מושבת אלמוגים. תראו איזה אושר, ואני אומר פה אושר, אין פה מגוון בתמונה הזאת, אין פה מגוון מינים גבוה, כי אנחנו רואים בעיקר איזה 3 מיני דגים או 4 מיני דגים והרבה מאוד מינים של אותו אלמוג, אבל יש פה אושר מאוד גבוה של אותו אלמוג, זה שונית האלמוגים בסיני. זאת אומרת, לאורך החוף, שונית, כאשר שולחן השונית, החלק הרדוד, גדלים בו הרבה מאוד אלמוגים, אלמוגי שיח, הם אלמוגים יחסית מהירים שגדלים מהר, הם יחסית עמידים, לפעמים נחשפים בשפל, נחשפים לאור השמש, וגם בזה הם עומדים בדרך כלל לא רע. אז ככה גדלים באופן הזה מושבה של אלמוגים, כמובן, אחרי הרבה מאוד עשרות שנים, הם הבנו את השונית שמתחתם. פה בשונית הזאת למשל, שמאפיין איזו שונית מאינדונזיה, פה יש מגוון מינים מאוד גבוה, אתם יכולים לראות פה, זאת אומרת, אין אפשרות מעשית לספור את מספר המינים של בעלי החיים שאתם רואים פה, וזה בכלל בלי שיש פה דגים, זה הכל מדובר פה על חסרי חוליות, יש פה המון מינים של ספוגים, אלמוגים, חבצלות ים, קיפודי המלפפוני ים, יש פה המון סרטנים, לא, וזה מגוון מינים מאוד גבוה של שונית אלמוגים. אז בואו נדבר קצת על סוגים שונים של מבנים של שוניות אלמוגים. נהוג לחלק את שוניות אלמוגים לשלושה טיפוסים, שלושה סוגים של מבנים. האחד המוכר לנו, הנפוץ ביותר, וזה שמוכר לנו הכי טוב, זה שונית האלמוגים האלטית שלנו, שונית האלמוגים החוגרת. חוגרת או שונית שוליים, גם קוראים לזה, כלומר כי היא בשוליים של היבשה, של החוף. שונית האלמוגים החוגרת, fringing reef באנגלית, זו שונית הנפוצה ביותר בעולם, יש לנו אותה באלט, או בסיני, היא ממש קרובה לחוף, היא לאורך החוף. בין השונית לחוף יש אזור רדוד יותר, שבו יש קצת פחות אלמוגים, נקרא אזור הלגונה, לגונה זה תמיד האזור שתחום בין השונית לבין החוף, ואנחנו מכירים אותה היטב. שונית אלמוגים אחרת, זו שונית אלמוגים, שונית מחסום, barrier reef באנגלית, מאפיינת מקומות עם שוניות אלמוגים מאוד מסיביות, במיוחד שונית המחסום הגדולה של אוסטרליה, Great Barrier Reef, זו שונית האלמוגים הגדולה ביותר בעולם, אבל יש עוד הרבה שוניות מחסום גם באזורים אחרים. המאפיין של שונית מחסום היא לא נמצאת בצמוד לחוף, פה אתם רואים את הצלום אוויר ממאוד גבוה, יכולה להיות פה גם שונית חוגרת לאורך קו החוף, אבל שונית המחסום נמצאת במרחק מה מהחוף, היא למעשה נמצאת בקצה מדף היבשת, לכן קוראים לה מחסום, היא חוסמת את ה... את אנרגיית האוקיינוס, את מפץ הגלים, את הזה, מלהתקרב לחוף, ובמקרה של שונית המחסום הגדולה באוסטרליה, למשל, יש הרבה קילומטרים בין שונית המחסום לבין החוף, והמים יכולים להיות מאוד עמוקים בין לבין, לא מדובר פה, הלגונה, היא לא מדובר פה על כמה מטרים כמו באלת בשונית החוגרת, מדובר פה על כמה עשרות, מאות, או במקרה הזה קילומטרים. והסוג השלישי של טיפוס של מבנה של שונית, אולי המסקרן ביותר, זה שונית אלמוגים טבעתית. קוראים לזה באנגלית אטול, וגם בעברית וגם בשאר השפות, אין לזה עוד מילה, אטול. א', ת', ו', ל', אטול. וזה שונית אלמוגים טבעתית, ויש את זה במרבה מקומות בעולם, זה ממש, אם לא מבינים אותה, זה ממש תופעת טבע, איך נוצרו כאלה טבעות יפהפיות, תראו אותם, ואתם יכולים לראות פה גם את השוניות האלה, העגולות האלה, וגם כשנותר אי במרכז שלה, וזו שונית חוגרת למעשה מסביבו. ובואו נראה שנייה איך נוצרים אטולים. ולא תאמינו, מי שניסח את ההיגיון, את התיאוריה הזאת, איך נוצרים אטולים, זה לא אחר מאשר צ'רלס דרווין. אחרי שהוא חזר מהמסע שלו סביב הביגל, בזמן שראשו היה תרוד במחשבות על תיאוריית האבולוציה, המוצא המינים וכל זה, באותם ימים ממש, כשהוא ישב בבית שלו באנגליה וכתב את הממצאים שלו, הוא ניסח איך נוצרות שוניות אלמוגים טבעתיות, איך נוצרים אטולים. אז בואו נראה את זה, אתם יכולים לראות פה הר געש, זה בתיאוריה של דרווין, למעשה אטולים לא חייבים להיווצר סביב הר געש, אבל זה נפוץ שזה קורה סביב הר געש, וסביב ההר הזה שעלה מתוך הים, כן, הר געש פתאום פורץ אל תוך האוקיינוס, ונבנית מסביבו שונית אלמוגים. איזה שונית אלמוגים נבנית מסביבו? שונית אלמוגים חוגרת, שבנויה מסביב לחופים שלו. אבל עם הזמן ההר געש הזה גם מתחיל לשקוע, או כי הוא נשחק, או כי המדף היבשת שעליו הוא יושב בקרקעית הים מתחיל לשקוע, או במקרים אחרים, מפלס הים עולה. כך או כך, ההר שוקע ביחס לקו לפני הים, אבל שונית האלמוגים רוצה לעלות למעלה ולגדול, למעלה אל פני המים, וגדלה וגדלה. ואם שונית האלמוגים מצליחה לגדול יותר מהר מאשר מפלס הים יורד ביחס להר, אז היא מדביקה אותו ונוצרת שונית טבעתית מסביב לאותו הר שמתחיל לשקוע.
ובין ההר, הפסגה של ההר לבין השונית, נוצרת מה? לגונה. אמרנו, הלגונה זה האזור שבין השונית לבין החוף. ובשלב האחרון ההר שקע מתחת לגלים, או מפלס הים עלה מעבר לפסגה של ההר, ונשארה רק שונית האלמוגים הטבעתית, כשהפסגה של ההר למעשה מתחת בקרקעית הים, בלגונה. כך נוצר לו הטול, בואו נראה את זה בתרשים שנייה נחמד, אתם יכולים לראות, לא בתרשים, באנימציה קלה, אתם רואים את ההר שוקע אל מתחת לפני הגלים, אבל האלמוגים רוצים לגדול ולגדול ולהישאר קרובים לפני הים. אתם כבר יודעים למה, בשביל הפוטוסינתזה עם האצות. וככה זה קורה, והנה נבנה לו הטול, ברגע שההר שקע מתחת לפני הגלים, בעצם נוצר לו האטול. המילה אטול היא מילה שלקוחה מהשפה המלדיבית. השפה נקראת דיווהי, זה איזשהו מיקס, ערבוב של כל מיני שפות הודיות עם כל מיני ניבים אחרים, אבל בגדול המילה אטול זה שפה מדיווהי, מהשפה של המלדיבים, אבל היא אומצה באנגלית ולשאר שפות העולם. והמשמעות של זה בדיווהי זה באנגלית שונית אלמוגים טבעתית. עכשיו, בדרך כלל המלדיבים זה כן מדינה קטנה שחיים על שוניות האלמוגים שלהם, כי זה מה שיש להם, איים ושוניות אלמוגים בלב אוקיינוס. ואני תמיד אומר שכמו שלאסקימואים אומרים שיש 1,000 מילים לתאר סוגים שונים של שלג, או הבריטים אומרים שיש להם הרבה מילים לתאר סוגים שונים של גשם, אז לתושבי המלדיבים יש הרבה מאוד מילים לתאר צורות שונות של אלמוגים. אתם יכולים להתרשם מכמה מהם, יש להם לכל צורה של אלמוג, קנדו זה תעלה שנכנסים מים אל תוך האטול, וטילה זה גבעת התימית שאדום כזה, וגירי ופארו, כל מיני מילים שמתארות שוניות אלמוגים, אם תגידו לתושב מלדיבים את המילים האלה, הוא ישר ידע על מה אתם מדברים, כמו שאצלנו גבעה או שיח או מילים האלו. אבל האמת היא שלא רק תושבי המלדיבים משתמשים בתיאורים האלה, גם צוללים. אם תהיתם פעם מה ההבדל בין פינקל לנול או לסימאונט, הרטת ימי או זה, אז הנה אתם יכולים לראות בתרשים הזה, כל אחד מייצג סוג מבנה מסוים של אלמוג, גוש אלמוגים, ובעברית יש לנו רק מילה אחת, מאוד פשוט, בלט אלמוגים, אני חושב, מיטיב לתאר את הצורות האלה באופן קולקטיבי. וכן, גם ההבדל בין קיר אלמוגים לבין קניון אלמוגים, אתם יכולים לראות את ההבדל. למעשה, אתר בים התיכון, שאנחנו מכנים אותו הקניון, אולי אתר אהוב עליי בים התיכון, אנחנו קוראים לו הקניון, אבל יש לו, לפחות ברוב האתר, יש לו יותר צורה של קיר. היה צריך לקרוא לו קיר אכזיב, אבל קניון הרבה יותר סקסי. כן. למה אלמוגים שלהם, אתם בטח שמענו על צרותיהם של האלמוגים ברחבי העולם, אז יש המון סיבות למה אלמוגים, כמו הרבה מאוד בעלי חיים אחרים, וכמו יערות הגשם, וכמו הרבה סביבות גידול, סביבות חיים, נמצאים במצוקה. והסיבות האלה הן מגוונות, הן יכולות להיות קודם כל בניצול ופגיעה ישירה על ידי האדם באלמוגים, כמו קריאה של אלמוגים, קריאה לצורך של בנייה. אתם יכולים לראות פה, זה גם המלדיבים, שתושבים מקומיים עדיין היום קורים עם כלי חפירה מכניים או עם דינמית, שברי אלמוגים מהשונית, בשביל לבנות, או בתים פרטיים, בכל מיני איים נידחים שאין שם רגולציה, או ליצור מזה ממש תעשייה, יש מקומות שעושים מזה ממש תעשייה, ומייצרים אבן האלמוג, מייצרים לבנים, כי זה הרבה יותר זול ונגיש במקומות האלה, מאשר צורות אחרות תעשייתיות יותר ליצירת לבנים. ובונים איזה מבנים, זה אומנם מבנה די עתיק, זה בית המסגד העתיק שלהם, אבל יש גם מבנים מודרניים יותר שנבנים מאבן האלמוג. זה מבנה שכולו כולו עשוי מסילי אלמוגים, מבלוקים של אלמוגים. וכמובן, עוד דוגמאות לפגיעה ישירה באלמוגים, זה קריאה של אלמוגים למזכרות. זה תעשייה בפני עצמה. יש שם המון תיירים בכל המדינות האלה שיש בהם שוניות אלמוגים, המדינות הטרופיות, והתיירים אוהבים לקנות מזכרות. ולמרות שהיום זה נהיה פחות ופחות פופולרי ויותר ויותר מוקצה, עדיין יש לזה שוק נרחב, ובטח שהיה לזה שוק נרחב לפני שהייתה נאורות וזה, והרבה מציעים אותם למחירה, ומגיעים ישירות מהשונית. או פגיעה באלמוגים מכוונת בשביל ליצור דרכי מסחר, זה גם משהו שהצורך בו עולה. יש יותר ויותר מעבר של כלי שיט דרך שוניות האלמוגים. מה שאתם רואים פה זה צילום בשונית אלמוגים בפלאו, גם במקרה זה תעלה די ותיקה,
נחצבה בתחילת המאה ה-20 על ידי הגרמנים, כשהם שלטו בפלאו, זה נקרא התעלה הגרמנית. התעלה הזאת היא לא טבעית, היא מלאכותית, פשוט הגרמנים רצו לקצר את הדרך שלהם לתוך הנמל, דרך שמונית האלמוגים, אז הם שעשו פתח, במקרה הזה זה פתח די צר, אבל יש מקומות בעולם שפותחים שטחים יותר גדולים, ויש עוד המון סיבות, פיצוץ באמצעות דינמית לצורך דייג, שלא לדבר על סיבות טבעיות, תחרות עם עצות, שהרבה עצות, הרבה פעמים, הרבה מינים של עצות, הרבה יותר עמידים בפני השתנות טמפרטורת המים וכאלה, וסיבות דומות, אבל אני רוצה להתמקד במחלת אלמוגים אחת, שהיא הכי משמעותית, הכי, זאת אומרת, בעלת השפעה, וגם הכי מפורסמת בשנים האחרונות, כי למעשה עוסקים בה רק בעשורים האחרונים, מאז שגילו אותה, מאז שהיא התחילה בקנה מידה עולמי, וזו תופעת ההלבנה. באנגלית, בליצ'ינג, בדיוק כמו בליצ'ינג, הלבנה של שיניים או של כביסה, אז אותו דבר, זה נקרא קורל בליצ'ינג או הלבנת אלמוגים, וזה מצב שבו מושבת אלמוגים בריאה הופכת להיות חיוורת ובהירה בגלל עיבוד של אותן עצות. אותן עצות שדיברתי עליהן קודם, העצות הסימביונטיות, הזוקסנטלות, עוזבות את האלמוג. למעשה האלמוג משחית אותם, כלומר משליך אותם, סליחה, כתוצאה של מצב עקה. איזושהי מצוקה שאלמוג נמצא בה, והוא בעצם הוא לא, הוא משחרר את העצות, ויותר הוא לא מאכלס את העצות האלה. וזה קורה בהרבה מקומות בעולם. אתם יכולים לראות פה שתי מושבות של אלמוגים, אחת עם עצות שיתופיות, ואתם יכולים לראות אותה בריאה ויפה, ואחת חיוורת לגמרי. עכשיו, שלא תטעו, האלמוג הזה לא מת. המושבה בצד ימין, הלבנה, זה לא אלמוג מת. זה אלמוג מולבן שאין בו עצות. הוא פגיע. הוא יכול למות. הוא לא מפריש קלציום קרבונט, הוא לא בונה שונית בזמן הזה, בתקופה הזאת, הוא לא מתרבה כל כך בתקופה הזאת, אבל הוא עדיין לא מת, ובהחלט הוא יכול להשתקם. פה זה עוד דוגמה לאזור נרחב מאוד בשונית אלמוגים שעבר על בנה. האוקיינוס ההודי, בכלל, אזורים בהרבה מקומות באוקיינוס, אבל האוקיינוס ההודי זה עוד, זה דוגמה, יש פה הרבה אזורים שנפגעו בעל בנה. אז אתם יכולים לראות פה איך זה, בצד שמאל, את אותו אלמוג, כן, אלמוג קרניים כזה, סטג הון קורל, זה אלמוג מעונף, שיש בו עצות שיתופיות, בצד השמאלי, אתם יכולים לראות בעיגול, הוא מאכלס, התאים האלה, מאכלסים עצות שיתופיות, פה התאים, תאי הרקמה שלו, הפוליפים, נטשו את העצות, בעצם זרקו אותם לים, איבד את העצות שלו, ולכן הוא מולבן, כי הצבע שלו, זה בעצם נגרם בגלל הפיגמנטים של העצות. אז כשאין בו את העצות, הוא מולבן. ועם הזמן, אם לא יחזרו העצות, אם הצו העקה לא יחלוף ולא יחזרו העצות, הוא עשוי להתכסות בעצות אחרות, לא חטאיות, אלא בעצות שפשוט חונקות אותו. מונעות מאור השמש להגיע, מונעות מעצות אחרות להתפתח, מונעות ממנו להתרבות, ובסוף הוא יגווע וימות. עכשיו, העקה הזאת, המצב של האלמוגים שגורם להם לנטוש את העצות, הוא בגדול התחממות גלובלית, התחממות מהים, יש עוד סיבות, ויש כל מיני מינים של עצות שיתופיות שיותר עמידות בטמפרטורות ופחות עמידות בטמפרטורות, אבל הסיבה הגלובלית והמשפיעה ביותר לתופעת ההלבנה, זה התחממות מהים, ומספיק התחממות קלה מאוד של חצי מעלה וחצי, בשביל שהעצות השיתופיות אינטישו את האלמוג. פה זה אלמוג, עוד דוגמה לאלמוג מולבן, רק שהאלמוג הזה עוסק ברבייה. אתם רואים פה את תאי הביצית. זה בתוך שונית אלמוגים מאוד גדולה שראיתי בפלאו, שהייתה מולבנת בחלקה הגדול, אבל פתאום בתוך האזור המולבן הזה, ראיתי את תאי הביצית האלה, הוורודרדים, וגם עוד פה איזה דגיג, כן, בלני קטן שבא לאכול אותם, כי הביציות האלה זה אוכל חינם לכל דורש, הוא בא לנשנש. אבל מה זה אומר? זה אומר בעצם שהאלמוג הזה הוא לא מת, הוא עדיין עוסק ברבייה, אולי יש לו עוד תקומה, אולי הוא יחזור ויתפתח מהביציות האלה, שונית אלמוגים באזורים שבהם הם כן יוכלו לאכלס עצות, אבל הוא לא במיטבו, והסיכוי שלו לשרוד קטן יותר, ואתם יכולים לראות איזה יופי זה, כשגם אלמוג מולבן, או כמעט מולבן לגמרי, משחרר תאי ביצית ועוסק ברבייה. אולי הוא ישתקם ותחזור לצמוח ממנו שונית אלמוגים צבעונית והשירה כזאת. לסיום, אני רק רוצה להתייחס לזה ש... אמנם דיברתי פה על שוניות אלמוגים ועל למה הן מבנים כאלה מורכבים שיצרו סביבת חיים כל כך עשירה במינים, אבל שונית
זה בהחלט לא נחלתם הבלעדית של האלמוגים. זה פשוט השונית הכי עשירה, נפוצה ומוכרת לנו. אבל ההגדרה של שונית היא אחרת. קודם כל, כבר מספרות חז"ל, המילה שונית הוזכרה במשפט הנחמד הזה. בעצם זה משפט ביולוגי. מגדיר לנו מהי שונית האלמוגים. כל מקום שבו הים עולה בזעפו, לפחות פרשנות שלי, הכוונה שיש מפץ סגלים כזה שמתנפץ, שהים מתנפץ על השונית, על מסלע רדוד, קרוב לקרקעית, לפני הים. ההגדרה יותר מילונית זה שן סלע, והמילה שונית בעברית נגזרת מהמילה שן סלע, שן, או מקבץ של אלמוגים או שן סלע, שגדלים בקרוב לפני הים או בולטים קצת מעל לפני הים. ואם תסתכלו על ההגדרה בוויקיפדיה, אז הם גם מוסיפים פה שזה קודם כל יכול להיות גם מצע מלאכותי, כלומר גם איזו ספינה טבועה או מזח, הוא גם יכול להיות שונית, ושלא מספיק שהוא יגדל או יצמח קרוב לפני הים, אלא שהוא יאכלס חברת בעלי חיים ימית. אז שונית זה שן או סלע או מקבץ של אלמוגים או משהו עצם מלאכותי שנמצא קרוב לפני הים ומאכלס חברת בעלי חיים תחת ימיים. אז נסיים עם שונית אלמוגים קצת, שונית קצת אחרת. זו שונית הים תיכונית, כמו שאמרתי בהתחלה, קרה לי עד מאוד, אבל אני מראה אותה רק כדי שגם שיהיה לנו בראש, שגם בים התיכון אין אומנם שונית אלמוגים, אבל יש שונית אחרת, ים תיכונית, היא גם כן שונית בחלקה הגדול ביוגנית, כלומר נבנית על ידי יצורים חיים. רק שפה הבסיס הוא מסלע, מסלע קורקר, אבל על מסלע קורקר הזה יש הרבה מאוד בנייה על ידי יצורים חיים, בכל מיני אזורים שונים שלה, בשוליים של החלזונות ישיבים שמפרישים קלציום קרבונט, בדומה לאלמוגים, חלזונות שמפרישים מין מבנים עשויי גיר, יוצרים את השוליים של השונית הזאת, מתחת לפני המים, באזור הטבול, יש הרבה מאוד שדפות שבונות אותה, בלוטי ים שמחזקות אותה, ובסופו של דבר, עצות, ספוגים וחסרי חוליות ישיבים או ניידים שמאכלסים אותה, גם כן יוצרים בים התיכון שונית. לא שונית אלמוגים, אלא שונית ביוגנית שנבנית על ידי יצורים חיים אחרים, השונית הים התיכונית, אולי בפעם אחרת. אז זה אולי היום, ותודה על ההקשבה והנוכחות. אם יש שאלות, אני אשמח לענות כרגע גם. קודם כל, המון המון תודה לך, אמיר. ואני אקריא לך כמה שאלות לסיום. קודם כל, האם קיימות תוכניות לגידול אלמוגים במעבדות? או לא רק תוכניות, גם תוכניות רבות ומיישמים אותן. השאלה מה, זאת אומרת, מה מידת ההצלחה, או יכולת האפליקציה של זה בקנה מידה רחב. ואני לא מומחה פה, קודם כל, יש המון מחקרים שנעשים כרגע, ולא רק מחקרים, אפילו חברות תעשייתיות שמציעות את השירותים האלה, שיקום שוניות אלמוגים באמצעות גידול של המלאכותי. אבל אני רק אציין שבאלת, אתם יכולים לראות כמה פרויקטים כאלה, יש את האיגלו, שאתם מכירים אולי, שיש בו גידול של אלמוגים, מושבות אלמוגים על פני מצע מלאכותי. זה לא במקרה, וזה לא סתם, וזה לא משהו ששמו שם ונשארו, מטפחים את זה ומחזיקים את זה. חוקרים מהמעבדה הימית, מכון הבין אוניברסיטאי. יש את שונית תמר, שזה ניסיון, אני חושב ניסיון מוצלח, אני לא מנטר אותה, אבל מה שאני מכיר זה ניסיון מוצלח, ליצירת שונית אלמוגים מלאכותית באלת. לקחו את הבטונדות האלה ושמו עליהם מצע מתאים וכל מיני התאמות ותאימו כשתגדל בשונית, ויש כמובן שוניות מלאכותיות אחרות, אפילו שלנו, של ההתאחדות הישראלית לצלילה, כלי שייט, שהוטבעו שם כדי להיות שונית מלאכותית, זה גם צורה של שונית זה. אז אם, אבל אם אני חוזר למקור השאלה, גידול אלמוגים בתנאי מעבדה ואחר כך יכלוסם בים, זה משהו שגם נחקר וגם קורה. השאלה רק מה היקף הדבר הזה וכמה זה יכול להציל את שוניות האלמוגים במקומות שבהם הם יהיות. וזה אני לא יודע. אוקיי, תודה. אני עובר לשאלה הבאה, מה עם שתילת אלמוגים? שתילת אלמוגים, אוקיי. אני חושב שזה קצת חופף לתשובה שלי בשאלה הקודמת, אולי הרחבתי יתר על המידה לקודמת, אבל זה קצת חופף. אבל שוב, אם מדובר על לשתול אותם בשונית אלמוגים, זה משהו שנעשה בהרבה מקומות, זאת אומרת, שוב, השאלה זה רק בקנה המידה והיעילות של זה. אבל אם תקחו למשל את המצפה התת-ימי, מסעדה תת-ימית, מלון תת-ימי במלדיבים,
או שדות מחקר של מעבדה ימית, או כל מיני כאלה, וכולם הם עושים את זה, מגדלים אלמוגים, או בתנאי מעבדה, או בים באופן מבוקר, ושוטלים אותם איפה שהם רוצים, בשונית המלאכותית או הטבעית. זה קורה, וזה גם מצליח בהרבה מקומות. השאלה שוב, אם זה, אני לא חושב שזה קורה היום, ואני לא בטוח שזה יכול לקרות בהיקף כזה שיציל את שוניות האלמוגים מהידרדרות במקומות שבהם הם פגיעות. אבל זה קורה בקנה מידה קטן, אני חושב שזה קורה בהרבה, ושוב, יכול להיות שיש מחקרים יותר מפותחים, אני לא עוסק במחקר של זה באופן פעיל, ולא יש יכולת שיש מקומות שכבר הצליחו להגיע לקנה מידה רחב יותר, אבל אני מכיר את זה בעיקר במקומות נקודתיים. ואם זה לא עונה לשאלה של לכוונת המשורר, אז תגידו לי אם זה לא ענה לשאלה, זה ענה למה שאני הבנתי מהשאלה. כן, תודה. אוקיי. שאלה נוספת זה, אילו אתרים עם שוניות מפותחות מומלצות על ידך בים תיכון? אוקיי, אז פה זה רק נוגע זה לסיום של ההרצאה שלי, כלומר זה לא שונית אלמוגים, כי אגב, אני במאמר מוסגר, התפרסם לאחרונה שגילו בים התיכון שונית אלמוגים. וכשדיברתי קודם על הרצועה הטרופית, גם שונית האלמוגים של אילת מחוץ לרצועה הטרופית, והיא אפילו לא הצפונית ביותר בעולם, יש עוד רצועות אלמוגים, ועכשיו פרסמו שמצאו בים התיכון שונית אלמוגים, אז הכל נכון, יש פה ושם מקרים בדידים של שוניות אלמוגים שנמצאות במים סובטרופיים, אבל זה לא שונית מאוד מפותחת, וזה לא בהרבה מקומות, וזה לא בקנה מידה רחב. אז כשאני אמליץ עכשיו על שוניות אלמוגים לשאלה הזאת, זה לא, על שוניות בים תיכון לשאלה הזאת, זה לא שונית אלמוגים, זה שונית הקורקר של הים התיכון. אז קודם כל, הדוגמאות שלקחתי קודם, זה לקוח מאכזיב, הראיתי טבלת הגידוד לאורך חופי אכזיב בחוף, והראיתי את קניון אכזיב, או שמורת ראש הנקרה, בעומק, ואני בהחלט ממליץ על האתרים של אזור אכזיב, קניון אכזיב, שמורת ראש הנקרה, בשביל לראות את השונית הים תיכונית במיטבה. אני אפילו אציין שאני עד הסגר, ובגלל, קיימתי הרבה מאוד פעילות של צילה בים התיכון, כלומר, הרבה ימי צילה בים התיכון, באזורים האלה, אבל כל מקום לאורך הים התיכון שיש בו סלע, זה שונית אלמוגים. אז מי שאוהב לעשות צילות חוף, הוא וחבר עם אחד מהמועדון, יכולים בחוף גורדון בתל אביב, יש אחלה ריף לאורך החוף, הגישה עליו לא הכי קלה, אבל דברים כאלה. אז יש, כל מקום שיש בו מסלה בים התיכון, זו שונית ים תיכונית שלטעמי כדאי ומומלץ לצלול בה. אם שואלים אותי איפה הכי מומלצת, אז אמרתי, כן, הוא נחזיב ושמורת ראש הנקרה. אוקיי, תודה רבה. נשארה שאלה אחרונה. כן. על איזה מצע מלאכותי האלמוגים נדבקים משגשגים הכי טוב? והאם עשו ניסויים בזה? בוצעו מלא ניסויים בזה, ואני לא יודע לענות, כי אני לא עוסק במחקר של זה, גם כשהייתי באקדמיה בעברי, לא עסקתי במחקר של אלמוגים, עסקתי בספוגים, וגם בוודאי שלא בשנים האחרונות, ויש הרבה כל כך הרבה חידושים וכל כך הרבה מחקרים, שאני לא יודע להגיד מה המצא הכי טוב. עשו המון ניסויים בהמון חומרים, כדי לראות מה החומרים שהכי מעודדים התיישבות של אלמוגים וחסרי חוליות ישיבים. באותה מידה גם עשו ניסויים הפוכים, מה החומרים שהכי דוחים התיישבות לשימושים שונים, לתחתיות של ספינות למשל, שם לא רוצים התיישבות של אלמוגים. אבל זה, עכשיו, מה שאני יודע להגיד, זה שמצע של בטון, במיוחד מחוספס, ובמיוחד עם מורכבות גבוהה, כלומר, שברים, פינות, חורים, ודברים כאלה, מעודד התיישבות של חסרי חוליות ישיבים, ובכללם אלמוגים. אז, ואתם יכולים להקיש משונית אמר, שאנחנו מכירים אותה, רובנו מכירים אותה, בטח הרבה כאן צללו בה, שנמצאת בסמוך לחוף אלמוג, במים רדודים, קל להגיע אליה, ומה, זה בטונדות גדולות, עם קצת ברזל בשביל להוסיף מורכבות, ופתחים וחספוס, אז שונית אמר, זה case study נוח וזמין, אבל אני לא יודע להגיד אם זה הדבר הכי, אם, כאילו זה הכי, אם יש מצעים טובים ממנה, אני בטוח שאחרים ניסו עוד סוגים במצעים. אבל קפצו לשונית אמר, זה מעניין, באמת מעניין לראות את שונית אמר ואיך היא מתפתחת. היי, תודה רבה. האם יש לנו זמן לעוד שאלה אחת? בטח. אז יש עוד שאלה, יש בעל חיים שאוכל אלמוגים? זאת שאלה. בעל חיים שאוכל אלמוגים? כן, את הזרועות או את הפוליפ או אפילו הפלנולה. כן, הרבה מאוד. זאת השאלה או שהיה המשך? לא קלטתי? כן. זאת הייתה השאלה. אוקיי, אז קודם כל יש הרבה, אני אתן כמה דוגמאות שאתם מכירים. התוקינון, חבר טוב משונית האלמוגים, דג יפהפה,
אנחנו מכירים אותו היטב מאלת, לאחרונה אנחנו מכירים אותו מצוין גם מהים התיכון, הוא מהגר לספסי דרך תעלת סואץ, הכלס את הים התיכון יופי, ויש מושבות של תוקינונים, ממש חבורות של תוקינונים בריונים ופייפיים, שבאתרי הים התיכון עכשיו רואים אותם, אבל לא חשוב, באלת הרי אנחנו מכירים אותם, יש להם מקור, בגלל זה השם פרוט פיש, דג תוקי, תוקינון, והמקור הזה משמש אותם לשבור את האלמוגים, והוא אוכל את האלמוג, שובר את האלמוג עם הגיר ועם הכל, הוא כמובן מפריש את מה שהוא לא צריך החוצה, ואז רואים את הפס החול הזה, השובל הזה של שברי האלמוגים שהוא משאיר מאחור, ומשאיר את הרקמות החיות ומה שהוא צריך לתזונתו. הראיתי לכם קודם את הבלני, שרק מחכה שם מעבר לסיבוב, בתוך מושבה של אלמוגים שמתרבה, כי הוא אוכל את את הביציות הטרום מופרות, זה אומנם לא פלנולה, זה עדיין לא אלמוג, אבל זה ביצית של אלמוג, ואת הפלנולה בוודאי, הן נמצאות כחלק מהפלנקטון, וכל אוכלי הפלנקטון אוכלים גם פלנולות, למה לא? מחל מאוכלי הפלנקטון הגדולים, שיהיה איזה מנטות או קרישלי גטן, ועד אוכלים טורפים סלקטיביים יותר של של פלנקטון, כמו דגיגים, אף אחד מהם לא יבחל בפלנולה של אלמוגים, ואת הפוליפים, יש דגים שונים שאוכלים, דגי שונית, שהפה שלהם ארוך ומותאם, במיוחד לשלוף את הפוליפים מתוך הזה. בקיצור, האלמוגים הם מאוד פגיעים, למרות שיש להם תאי צריבה, ולמרות שיש להם הגנה, ולמרות שהם מכנסים את עצמם בתוך השלד הגירני שלהם, עדיין יש להם הרבה אויבים והרבה פגיעות, ולמרות כל אלה, עם המפגעים הטבעיים האלה, הם יודעים להתמודד. הייתי אומר שהסכנות הגדולות שלהם זה לא מטורפים, אלא או מתחרות על ידי הצות, בהחלט כן, הצות הרבה יותר עמידות להשתנות מלאכותית של הרכב המים, אז הרבה פעמים יש כיסוי של הצות, ואני ראיתי לצערי שונויות אלמוגים נרחבות מאוד שמחוסות על ידי הצות, ובעצם מונעות מהם את אור השמש, או על ידי פעילות אחרת מהשתנות מחלות אלמוגים שונות, ההלבנה ומה שדיברת. אוקיי, אני לא רואה שיש עוד שאלות, אז שוב המון המון תודה לך אמיר גור, וכמובן לכל מי שצפה. בכיף, אז תודה. אז תודה, אורי, ותודה לכולם, ונתראה שבוע הבא בהרצאה גם, ושיהיה סגר שמח וגמר חתימה טובה. תודה, תודה גם לך, ונתראה בהרצאה הבאה ובהרצאות הבאות. כן. ושיהיה לכולם ערב טוב.